שינוי אגף, הנה, כמו שקיבלת עכשיו, למשחק ההתקפה ולמשחק ההגנה והלחץ. גלוך עם כדור לגנדלמן, וזה הולך פנימה! איזה שער ענק! עומרי גנדלמן! מול צרפת, משווה לאחת אחת, והלב שלנו מתפוצץ משמחה. איזה שער נהדר, ואיזה בישול גלוך נתן לו. הגיש לו את הכדור הזה על מגש, וגנדלמן מכניע את אחד השוערים הטובים בעולם, שער לתפארת ישראל. גנדלמן עושה צדק. גנדלמן פשוט עושה צדק, הוא מצטרף פנימה, הוא שם את הראש כמו שהוא יודע. גלוך מגיש לו פשוט כדור של אומן, אבל השפו שלי הולך לרן בן שמעון, כי הנבחרת שלנו מאורגנת, הנבחרת שלנו מסודרת, הנבחרת שלנו נתנה מתנה גלה.